וגם מוזיאון הרצל מצטרף לפסטיבלים בהפנינג ציונות בכל המועד סוכות, ואנחנו מדברים על כך עם חיים כהן, יושב ראש המחלקה לפעילות בתפוצות. שלום לך. שלום וברכה. אתה גם אחראי על מרכז הרצל בהסתדרות הציונית, תואר ארוך מאוד יש לך. כן, אז מה אתם עושים שם? זה נמצא ממש בכניסה להר הרצל, נכון? זה בתוך ההר. כן. מוזיאון הרצל קיים בהר הרצל במשך השנה כולה, וזהו מוזיאון מודרני שמספר את סיפורו של בנימין זאב הרצל, מלידתו ועד מותו לצערי בגיל צעיר מאוד. כל הסיפור של התעוררות הציונות על ידי הרצל, מסעותיו, פגישותיו, באופן מאוד ייחודי, אורקולי, סיפור יפה עם הצגה שבאמת נעים ונוח לכל אחד לבוא ולראות. בימי חול המועד אנחנו גם מוסיפים הצגה מסיירת בהר, הצגה של שחקנים שמסיירים בהר בין הקברים של גדולי האומה ומספרים את סיפורה של מדינת ישראל באופן די הומוריסטי. יש רק בעיה קטנה שיש המון מבקרים, ואנחנו מאוד מבקשים לתאם טלפונית הגעות, שהביקוש הוא גדול ואני שמח על כך. אני רואה, זה לא כל כך זול הביקור עד השם באירועים של חול המועד. שלום, יחסית למקומות אחרים הוא זול. אנחנו ממש משתדלים לגבות, הייתי אומר, רק תעלות. בימים רגילים... העלויות הן יקרות מאוד. כן, בימים רגילים הכניסה למוזיאון היא בחינם או שגם עולה בתשלום? לא, עולה 15 שקלים, משהו כזה לתלמידים. האמת היא שאם הם באים בקבוצות מאורגנות על ידי בתי הספר, אז יש גם מחירים מיוחדים לבתי הספר בימים רגילים. אז נגיד שזה בין 20 ל-30 שקלים, תלוי מי... היום. כן. 20 ל-30 שקלים זה כולל את ההצגה המסיירת על ההר, ואז הם מקבלים הצגה היא ברוטין, יש כל הזמן הצגות, יש הצגה אחת כל יום? לא, צריך לתאם מראש, יש כמה הצגות ביום, אבל הקבוצות חייבות להיות מתואמות. במשך כל היום, זה בתוך ההר, צריך להיכנס פנים על ההר. ואתם לוקחים אותם גם לאחוזת הקבר של משפחת הרצל שם? בוודאי, בוודאי. יש סיור מומחז כזה בהר, מין מחזה שמסתובב, הרצל, ז'בוטינסקי, גולדה מאיר, עוד כמה... לפחות ההגעה זה ברכבת הקלה, זאת התחנה האחרונה, נכון? וזה דקה מהתחנה האחרונה, דקה, כן. בכל זאת רוצה לבוא עם רכבו, אז יש גם חניון מתחת לתחנה של הרכבת, וגם... לפחות חיים כהן, אנשים ידעו מי זה הרצל, זה מדעת הציונות. וחוץ מזה שהם יענו, כן. מנת, במשך השנה כולה עושים הכל על מנת שידעו מי זה הרצל ומה הוא עשה למען הציונות. ונדמה לי שחיילים בחובה, באים המון חיילים בסדיר. יש לנו מרכז חינוכי שם שמלווה פעילות, שאנחנו מעבירים סדנאות, חיילים, במשך השנה כולה. בהצלחה חיים כהן, יושב ראש המחלקה לפעילות בתפוצות, אתה גם אחראי על מרכז הרצל בהסתדרות הציונית העולמית, אתם מוזמנים לתאם מראש. תודה רבה, מועדים לשמחה. חג שמח.